אנחנו לא רואים כמעט כלום פה. אנחנו בעצם נכנסנו, הבאגר הכניס אותנו באמצע המנהרה, כי הפיר מאחורינו. ועכשיו אנחנו בעצם הולכים במנהרה, באמצע... ממש סמוך מאוד לבניין הקטרי. פה הנה יש פרצה טוב. אני לא יודע אם אתם רואים. אנחנו עכשיו מתחת כבר לקטרי או בסמוך לו? כבר מתחילים להיכנס למטר. מתחת, נכון? ומשמאל פה? שמאל את השמאל גם. פה זה חדר, מיועד לשלייה. וואי, חדר גדול היה פה הרבה יותר דברים, כמו שאתה רואה פה קרמיקה. גובי, צד שמאל אתה יכול להיכנס. אתה יכול לראות מזגן. תעבירו ממנה את הפנסים. שתי מיטות. כן. יכול להיות פה עוד הרבה מאוד דברים שהם פינו. חדר גדול. חדר עצום. בנו עם חשמל, מסודר. במשך התקופה. לא משהו של רגע, כמו שאתה רואה, קצת שמאלה, אני מקווה שראיתם.